בוקר טוב, בוקר טוב, חברים יקרים ואהובים. יש לי אליכם פנייה מיוחדת היום בסייעתא דשמיא. לרגל המצב באוקראינה, כמו שכולם רואים מה קורה בעולם, כולנו עם ישראל, יש בינינו תמיד ערבות הדדית שמתבטאת תמיד בעיקר בשעת קושי ובשעת צרה. בסייעתא דשמיא יש יהודי נקרא הרב משה אסמן, שנמצא שם באוקראינה, והוא בסייעתא דשמיא דואג לחבילות, למזון, ביגוד וכל העניינים לכל דורש ומבקש, כל מי שנמצא שם בסביבה וצריך עזרה עקב המלחמה, כל הציוד הנדרש. זה הזמן שלנו, חברים יקרים, לחזק אותם ולאמץ אותם. איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק. הטלפון שלהם לתרומות זה 3770 כוכבית 3770. אני לא חוזר כי זה מוקלט, יא גרדנות. המספר הזה זה גם מספר לתת וגם מספר לקבל. מי שרואה אותי מאוקראינה או יש לו משפחה באוקראינה שצריך עזרה, להתקשר לטלפון הזה. זה אנשים מאוד רציניים שלקחו את הפרויקט הזה לידיים. הם ייתנו בעין יפה וברוח נדיבה. וכמובן, זה טלפון לתרומות, אפשר לתת מכספי מעשרות על פי הוראת הרבנים.